מדי שנה מועדון סקודה מתכנס למפגש השנתי שלו, עשרות סקודות מכל מיני דגמים, הרבה אוקטביות, אבל כמה פנינים מאוד מאוד מיוחדים נמצאים כאן מאחוריי. ואני באתי להם בכלל עם אימייל של יונדאי N, אני מקווה שאני אשרוד את זה. מי שהמאסטרו של כל האירוע הזה הוא פאדי מואסי, שמכנה סביבו כבר יותר מ... אני לא יודע, הוא יספר, כבר לא מעט שנים המון המון חובבים של המותג סקודה, שהפך להיות בעשור האחרון למשהו מאוד מאוד מיוחד עבור הרבה מאוד אנשים. והנה הם פה, הם כבר מתחילים לזרום כאן. אז נלך לפגוש את פאדי, נלך להבין מה יש כאן, איזה סקודות מיוחדות, כי יש פה כמה דברים עזועים לגמרי בקנה מידה, אפילו עולמי. אז האירוע קורה כאן בבוואריה על מוטורס, שמארחים את האירוע הזה, מסתובב בכל מיני מקומות. פאדי צריך לחפש אותו, אני חושב שאני רואה אותו שם, אין פה מקום אפילו להעביר רגל, אבל בכל זאת ניכנס, המון VRS'ים, סופרבים, המון אמבלמים, כנפונים, עניינים, אבל... מי? כן, כל אחד איזה, הנה עוד אחד פה, רגע, אנחנו נעבור, נתפור אותם אחד אחד. יש פה, זו גם אחת המיוחדות, אבל אני מעדיף לקחת את פאדי הזה, הנה הוא, שלום חביבי. בוא נעשה סיבוב, מה אתה אומר? עושים סיבוב? חכה, פאדי, אני אשם לך מיקרופון, שאני אוכל לשמוע אותך. אני אתה חושב שאני שומע אותך, עכשיו אני אשמע אותך. טוב. עכשיו דבר, מה קורה? שלום חברים, אני נהנה לראות את כולם פה, תודה לכל מי שהגיע. אתה כזה משמי, איזה נאום אתה נותן לי של הבר מצווה, ואתה בכלל לך הבר מצווה. תודה, פיר, קודם כל תודה שהגעת, תודה לך, לנו הכבוד באמת. תודה. אתה לא היית רשמי, אבל פשוט מאוד עשית לי טוב והפתעת. תודה רבה. הפתעת את המועדון, הפתעת את החברים, ואני שמח שאתה נמצא, שמח שכולם נמצאים. והנה, כל המשבצות, כל היפות. אני יכול לחצי מטר. את האוטו... פאדי, תגיד לי רגע, שנייה רגע, אתה נועם לי נאומים פה, שנייה. דבר אליי. אתה בנאום, אי אפשר לעצור אותך. מרוב שאני מתרגש ושמח. קודם כל, ספר על המפגש הזה, כמה זמן הוא קיים, כמה חברים יש פה, מה הסיפור? מה הקטע שלכם, אתם מפקוד, הקוריקויים? המועדון שלנו התחיל משלושה חברים. אני ואון זיו ויוסי ליאון. חברים נפגשים פעם בשבוע, פעם בשבועיים. אוקיי. יוצאים, נוסעים צפונה, עושים קצת טיולים. כן. ואז יום אחד ישבנו במסעדה ואמרנו, חברים, אולי נקים מועדון. קמנו מועדון קטן של כמעט 10-15 אנשים. אנשים התחילו לפגוש אותנו ברחוב ובכביש. מי אתם, מה אתם? התחילו להצטרף. בגלל שיש לנו מה שנקרא אהבת חינם. הכל יצא לו באהבת חינם. איזה חבוד אתה, פאדי, אהבת חינם. זה חוויה מדהימה. ואני יכול להגיד, התוצאה, כל מה שאתה רואה פה. כמה חברים יש היום במועדון? יש לנו מעל 10,000 חברים במועדון. 10,000 חברים? מעל 10,000 חברים. שזה מה זה אומר? חברים בפייסבוק? חברים בפייסבוק, יש לנו מועדון בפייסבוק שנקרא סקודה פרימיום פרנדס קלאב. וואו. המועדון הזה הוא מועדון של קהילה, של אהבה, של נתינה, והכל באהבת חינם. זהו, ספר לי, אתה חוזר על הדבר הזה לא מעט פעמים. מה אתם עושים? מה הקטע? אנחנו כאילו, קהילה... אתה יודע מה? חכה שנייה, סליחה של זה. בוא נתחיל הפוך. מה הקטע שלכם עם סקודה? למה דווקא סקודה? אני יכול להגיד לך שאני אוהב את המותג. אני אוהב את המותג, אני אוהב את האוטו הזה. האוטו הזה מבחינתי אוטו מאוד מיוחד, בעיניי אוטו מאוד אמין. בתמורה שאתה משלם אתה מקבל ברמה של מעל 100%. ואני נאמן למותג כי אני אוהב אותו. יותר מזה, אני יכול להגיד לך ש... בוא, תוך כדי, תראה לנו מה יש פה. בוא, אנחנו נסתכל, יש לך פה מעל 100 רכבים שהגיעו. כן. יש לך פה מלא סקודות מכל הגיוונים, מכל הדגמים. אגב, אני רואה VRS פה, זה ריכוז ה-VRS הכי גדול במזרח התיכון, כרגע. ברגע זה, אני חושב. כן, יש פה מלא חברים שהגיעו. וכולם פה נשארים ונהנים ממה שהולך פה. יש לך מגוון של רכבים. יש לך רכבים שהם עם מלא תוספות מבחינת הנראות. כן. מבחינת הצבעים. כן. כל הרכבים שנמצאים פה הם ברמת לבל מאוד גבוהה מבחינת התוספות וההשקעה שיש ברכבים. כל אחד אוהב את הרכב שלו, מבחינתו זה הקינג שלו. כן. ואני יכול להראות לך עוד כמה רכבים שנמצאים בצד השני. אתה תיקח אותי ואנחנו תוך כדי הליכה, תספר לי מה זה אומר. קודם כל אני אוהב את זה. אני... אוהב אנשים שנותנים, זה באמת, זה כיף, כי אנחנו חיים בעולם שכולם רוצים רק לקחת
אז לתת זה אחלה. אתם עושים מה? עזרה לקהילה, תרומה לקהילה? אנחנו פשוט מאוד, לקהילה שנמצאת במועדון, משתדלים ומנסים להגיע למוסכים, לסדנאות, ליבואן, ולהוציא כמה שיותר טוב לחברי המועדון, תמורת חיוך והכל שוב, באהבת חינם. ואתם עושים גם לילדים בסיכון? בהחלט. או, יודע, אנחנו עושים גם מפגשים לילדים בסיכון, ילדים חולים שאין להם יכולת, שאותם ילדים, אני אגיד את זה בעברית עדינה, קצת לא נעימה, אותו ילד אולי היום הוא חי, מחר לא. הבנתי. אני לא רוצה לפרט יותר מזה, אבל אני פשוט מאוד משתדל לעשות את הכי טוב שיש. כמובן שאנחנו משתדלים כל פעם לעשות רק טוב, ואני חושב שאתה רואה שאנשים מגיעים פה מכל הארץ, כי אנחנו עושים רק טוב. נגיד, יש מישהו שיש לו סקודה ולא מכיר את המועדון הזה? זה משהו שהוא... קשה לי להאמין. קשה להאמין. יש מישהו שאין לו סקודה ומכיר את המועדון גם. במקרה שנתקע בבלוג ולא מכיר, איך הוא מצטרף? אני יכול להגיד לך שאנשים אלה הם סקודות, התקשרו אלינו, שלחו הודעות. שלום, נוכל להגיע אלינו סקודות. התשובה הייתה, המועדון פתוח לכולם. לגמרי, התפדלו מה שנקרא. כן. קח אותי, אני יודע שיש פה לא מעט. קח אותי לשלוש. או יותר נכון, שלושה פנינים, או שלוש פנינות, אני לא סגור מה זה, פנינה, פנינים, פנינות. שלוש פנינות שיש כאן, שאתה אומר זה, בום. אז נתחיל מהאוקטביה שיש לנו כאן. יאללה. עידן, עידן, עידן. יש לנו כאן אוקטביה. אני כבר רואה את הג'אנט. עם מנוע 1.8, האוטו מושקע. כן, אני רואה. יש לו פה מלא תוספות והשקעות. אנחנו נוכל לשאול את עידן, שזה הבעלים של האוטו. עידן, אתה יכול לספר לנו מה יש לך באוטו? עידן, אנחנו גונבים לפעדי את המיקרופון, ואתה תספר, התקלנו אותך. הנה, שים לך פה. עידן, מה יש פה? הרבה השקעה של קוסמטיקה בעיקר. אני רואה את הג'אנטים האלה, תקשיב, זה ללרלר. כן. אוזד מקורי, אולטרה לגרה. יש לנו ברקסים. הברקסים, אני רואה גם כל הפנסים מקדימה. כן. ספליטר מקדימה. כן. מאחורה מה הולך? יש לנו דיפיוזר. בוא נראה. מה הסיפור עם סקודה? תסביר לי רגע, מה... קודם כל, האוטו הזה... מה הקטע שלכם עם סקודה אתם? לא יודע, התאהבנו, יש לנו את הג'וק של סקודה, אנחנו אוהבים ברכב הזה. זה בגלל פאדי, הכל בגלל פאדי. הכל אני רואה, הלכת על השחור, אנודייזים. כן. שחור זה הצבע, בלק אדישן. אשתך יודעת על הבעיה? אה? אשתך יודעת או ש... אני רווק רק בגלל הסקודה. יכול לראות? אגי הוחלף ל-VRS מקורי. אה, יפה. שעון, הלוח שעוני מוחלף לאנלוגי. כן. יפה, חביבי. מאנלוגי. מקסים? כן. אתם גם, אתה מסובב עם פאדי, תורמים, עושים, נותנים. כן, תמיד, לקראת, עוזרים להמון לאנשים, כל דבר שקופץ, אנחנו הראשונים... לתת יד במה שאפשר. איזה כיף. ומעבר לזה, גם כחברים נהנים, נפגשים בדרך כלל סופשים. נכון. הולכים, מטיילים. מטיילים ביחד. נהנים אחד מהשני. מגניב, עידן, בומבוניירה יפה, אחי, תשמור עליה. מ-2017, דרך אגב. ותמצא איזה מישהי שתשב ליד, אבל ככה יפה, כמו שצריך. היא תצטרך לאהוב את השיגעון שלי. אין לה ברירה. אתה אומר, או שזה... או שתבואי עם זה, או שאל תבואי בכלל. כן. אז הנה, בנות, אם יש לכם אהבה מיוחדת לסקודות, יש פה בחור שישקיע בכם לא פחות מאשר בסקודה. כן. לא, הוא לא ישקיע בכם כמו בסקודה, אבל על פנות, בחורה. עידן, תודה רבה. תודה רבה לך. פאדי ממשיך פה לנהל את האירוע. כן. החבר'ה ממהרים. פאדי, אני ראיתי... רק שנייה, היא רוצה להגיד משהו. את רצית להגיד משהו. את יכולה גם להגיד פה שכולם ישמיעו. את רוצה להגיד, אבל אם לא אעשה לך מיקרופון, אני אשאו אותך. מה את רוצה להגיד רגע? אני רוצה להגיד משהו למועדון. שנהניתי מאוד. הצטרפתי למועדון האחרונה, וזו פעם ראשונה שלי פה. מה גרם לך להצטרף למועדון הזה? רכשנו רכב. לאחרונה, סקודה חדשה, את האיניאק החשמלית. איניאק. איניאק. החשמלית? החשמלית. אייק. והיא מהממת, מדהימה ונוחה, והאירוע מדהים, באמת, הפקה מהממת, השקעה, האוכל, השתייה, הדאגה לחברים. כל הכבוד לפאדי על הארגון. אני יכול ללכת, פאדי, אתה יכול ללכת. יש לנו גם את יוסי שהם שותפים בכל דבר במועדון. ואנחנו נמשיך עם מה שאנחנו עושים, עם מה שאנחנו נותנים. אנחנו נגיע למקסימום, ואני מבטיח בשמי, בשם עוד. פאדי, אתה צריך לרוץ
לממשלה, חביבי, יש לך את המשפטים. אני לא צריך את הממשלה. אני לא צריך את הממשלה. עם כל הכבוד לממשלה, אני לא צריך אותה. אל תלך לשנות. תאמין לי, הממשלה שלנו, של כולם, זה המועדון של כולם. פאדי, אני, סליחה שאני מתפרץ, אני רואה שם איזה משהו שם כחול כזה. כן, זה משהו שמתחבא שם, אנחנו... וגם הדבר הזה, תקשיב, זה מהמם, הקומבי הזה, זה פשוט... זה משהו מאוד מיוחד. חבר'ה, יש להם בעיה בקלט שאני רואה, יש פה חברים שהם רוצים לפרגן. מרוב שהם נהנים, אני חושב שאתה שומע. זה לחיצות גז בסך הכל, אבל זה גם עושה טוב בלב. כן, כל עוד זה במסגרת טעם הטוב, זה בסדר. אנחנו נלך לאניאק שנייה, ביחד, נראה את האניאק. חביבי. טוב, זה תכשיט. יש לנו כאן אניאק IV80. הדגם של הספורטליין, אבל הדגם הזה מאוד משופר מבחינת נראות וקוסמטיקה. יש פה מדביקת PPF בצבע כחול מט, יש פה קיט שלם לכל האוטו. כל הקיט פה הוא מקורי, יש פה צמיגים של 22, וכל האוטו עם תוספות של מה שנקרא Special Edition. ג'אנט 22, כן. חתך 45, הדבר הזה אמור לנסוע מדויק ולהיות גם נוח ביחד. מאוד, אנחנו נפגוש תכף את הבעלים של האוטו. ותכף הוא יבוא שיפתח לנו את האוטו. ספר לנו על ה-Founders Edition, זה משהו שלא הגיע לישראל, נכון? הוא היה צריך לעשות את ההתאמות בעצמו. כן, האוטו הזה לא הגיע לישראל, גם לא יגיע, לא ביבוא רשמי למיטב ידעתי. אני יכול להגיד שהבעלים של האוטו, שאנחנו לא רוצים לחשוף את שמו, הוא לא רוצה, הוא ביקש, שלא, אנחנו מכבדים. כן, לגמרי. אבל יש פה באוטו תוספות שהן פשוט מאוד... הופכות את האוטו למשהו שהוא מפלצתי לדעתי, האוטו מאוד מיוחד. בואו נמשיך רגע, פאדי, ברשותך אחורה. אני מאוד אוהב את כל ה... אנחנו נוכל לראות מה יש פה. הקלפון הזה, אתה יודע, כל פונקציה של טעם, ויש מי שיואב ומי שלא יואב, אז זה בסדר לגמרי. אני מאוד אוהב את ה... זה קיט שהם קונים ביחד, או שזה משהו שאתה מייצר כאן? זה הזמנה מיוחדת, הקיט הזה. זה הוזמן מחול, בהזמנה מיוחדת. לקח לו חצי שנה להגיע. אני יכול להגיד לכם, שאפילו הצמיגים והחישוקים הוזמנו מחול, והכנסנו לארץ צמיג. לא היה כאן. ג'אנט, כן. או צמיג. ג'אנט. צמיג וג'אנט. זה לא היה פשוט. אין את המידות האלה? כן. כן. אז יש צריך להיות הדין לגמרי, כי אם הוא שורף סט זה בלגן. אני... עדיף לא לדבר בשלב הזה. בעדינות, זה מה שיכלנו לעשות. שמע, אני חושב שיש לתקנה הזו 380, עכשיו היא... הרבה אנשים שואלים אותי, למה אתם לא מדברים על זה? למה אתם לא מדברים על זה? עכשיו, אני חושב שיש פוטנציאל מאוד בעייתי עם לשחרר את הכל. כי אנחנו הישראלים אלופים למצוא קומבינות. ואם ישחררו הכל, זה עלול ליצור בעיות. אבל להסדיר דברים, כמו דברים כאלה, אתה יודע, ברקסים טובים יותר, ג'אנטים, זה דברים שהם לא מזיקים, זה לא מזיק בכלום, זה להפך. זה מרים, וזה דוגמה קלאסית לזה, אני חושב. אז שיסדירו כבר את העניין הזה ויתנו לאנשים ולא להרגיש כמו גנבים. אנחנו מאוד מקווים, אנחנו מאוד מקווים, ואני חושב שאנחנו יום אחד נגיע לזה ונגיד כן הגענו לזה. לא, אנחנו לא נגיע לזה. אתה חושב? לא, בוא נראה, אני אומר, אנחנו נגיע לזה אולי יום אחד. אולי אתה תרוץ, תגיד מפלגת סקודות. אולי נגיע לזה, לך תדע, אבל אני יכול להגיד ש... הדבר הזה פשוט מאוד... מקסים. מדהים. מקסים והוא גם טיפה נמוך, אני חושב, או שזה הגלגן. יש פה הנמכה בהחלט, האוטו הזה טיפה מונמך. האוטו הזה מושקע. חשבו על כל פרט ופרט באוטו, והושקע פה זמן, והמון זמן יכול להגיד. יותר מזה אני לא יכול להגיד. גם משאבים קצת, אני מניח. מאי, יש פה עוד איזה משהו מיוחד ככה שאנחנו רוצים לראות? כן, יש לנו פה עוד משהו מיוחד, אני אקח אותך לראות. זה השלישי. זו הפנינה השלישית. יש לנו פה עוד משהו שהוא מאוד מיוחד. פרארי אדומה אולי? היא לא מעניינת. היא לא מעניינת. היא לא מעניינת בכלל. לא. לא, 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 היא לא מעניינת. יש כל כך הרבה סקודה פיצה ופרארי. ניקח אתכם עכשיו. אני חולה על האפור בטון הזה, שתדע לך. האפור בטון הזה זה אחד הצבעים הכי הכי אני לא שומע כלום. ניקח אתכם שנייה. יש לנו כאן את הסופר המדוברת של און זיו. זה אחד הרכבים הכי יפים בעיניי, הן מבחינת הצבע, יש לו צבע מאוד מיוחד. יש לו הרבה סקיות פה, אני רואה. און זה המעלים של האוטו, גם השותף שלי במועדון. הוא עסוק בלחלק עכשיו, והכל באהבת חינם, שתבין. רגע, מדלקה יש? שפו, שפו. הנה און, עושה את העבודה, מחלק, הכל באהבת חינם. אני יכול להראות לכם גם מה יש פה. סקיות. אנחנו מחלקים פה לחברי מועדון. יאללה, בכיף. לוחיות של מסגרות רישוי, מדביקות, אנחנו מחלקים. יאללה, בכיף. רק באהבת חינם. מה הסיפור של הרכב?
עוד פעם, לא שמעתי סליחה. מה הסיפור של הרכב הזה? הרכב הזה מושקע, אני יכול להגיד לך... מושקע. מושקע. מושקע, אני לפחות 20-30 שקל. אפשר להגיד שכן. כן. אבל הוא מאוד מיוחד. מאוד מאוד מיוחד. אבל מאוד מיוחד. מאוד מאוד מיוחד האוטו הזה. אני בורח משם פאדי למה מורדים אותי. טוב, בוא נסתכל עכשיו. איזה חגיגה. טוב, אני באתי בסוף אם להיות כנה כבר, זה מתחיל להתרוקן האירוע הזה. פאדי חביבי, יש לנו עוד חבר מועדון שהגיע מהצפון במיוחד. איזה רוח זה תגיד לי שאצלכם אתם יודעים להירח? וואלה, אפילו קפה לא הצעתם. מה זה? אני רואה כנאפי אפילו, אני לא יודע. לא, משמין כנאפי, לא טוב. יאללה, אתה יודע שזה משמין. אתם נהייתם לי שם, אתם כבר תאמין. משמין, תראה בן אדם חצי אוף. מה יש לך להגיד? תקשיב, פאדי הוא אחלה בן אדם פה. הוא עוזר לכולם, הוא עזר לי שנה בהזמנה תקשיב. עד שקיבלתי פה. עד הסוף, עד הסוף. יפה. כיף ואהבה. הוא צריך לרוץ לפוליטיקה? מה? הוא צריך לרוץ לפוליטיקה? אני לא צריך את הפוליטיקה, לא. מפלגת סקודה. אני לא צריך את הפוליטיקה. מה יש פה בסקית? עזוב רגע שקיע. זה משהו קטן, רק... אני ראיתי את הכנאפי, אני בגלל זה... לא, זה לא כנאפי, בקלאב. אני ראיתי, אבל זה בפנים. תודה, תודה רבה. פאדי, אני אגיד לך תודה בשלב הזה. תודה לך. אירוע מגניב, אחי. תודה, באמת תודה. תמשיכו לתת ולעזור. תודה. ומי שרוצה להצטרף, פייסבוק? אני מזמין את כולם להצטרף למועדון. אנחנו נקראים סקודה פרימיום פרנדס קלאב. חפשו אותנו בפייסבוק, תמצאו אותנו. המועדון פתוח לכולם, בכיף. יהודים, ערבים, הכל. אני מחפש רק בני אדם. נשים, ילדים. לכולם. הכל. אנחנו קוראים למועדון, המועדון של כולם. אתם מוזמנים להצטרף, שוב, הכל באהבת חינם. ואנחנו ניתן יד, נעזור, נשקיע, נעשה את המקסימום, ואם אתם צריכים איזה אירוע לעזור, אז תפנו גם לפאדי, אולי יעזור. ותודה לבווריאן על האירוח. מאוד, תודה לבווריאן על האירוח. תודה גם לכפיר שהגעת, הפתעת אותנו, אתה תמיד מפתיע לי טובה. תמשיך עם החיוכים, תמשיך לתת כמו שאתה יכול, כמו שאתה יודע, וכמו שכולם יודעים ועוקבים, ואני אמשיך לעקוב אחריך. תודה אחי, אני מקווה שאתה תפתיע אותי עם איזה משהו מתוק עוד מעט. בכיף, בכיף. יש לנו גם פגישה. אתה יודע, יש לי שיחה שמחכה בבית, שצריך לפגוש אותה. רגע, עוד לא סיימנו. אנחנו בקרוב. לאיש הזה יש את הסקודה, זה סופרב או אוקטה? סופרב ספורטליין. זה הסופרב הכי, הכי מושקעת, מטופחת. אני לא יודע אפילו להגדיר את זה, מה שיש בה, אנחנו נשאיר את זה, אבל יש שם דברים שאין באף סקודה בארץ בטוח, ואני בספק אם... אני אגיד לך בעולם. אני חייב לקחת את זה איתי לסקודה העולמית ולהראות להם שיש פה אנשים לא נורמליים בכלל. אני מאוד אשמח. אז אני אעשה את זה, אנחנו נעשה סרטון ואנחנו נדאג להעביר להם. אני מאוד אשמח. יאללה, חביבי. אני רק ברשותכם וברשותך, ותרשה לי בשנייה הזו ובהזדמנות זו להגיד תודה לאון, שהוא עסוק בחלוקה, ליוסי ליאון, שהם תומכים, עוזרים, נותנים יד, בלי הפסקה, אפילו מזמנם עם המשפחה, משתדלים לעשות את המקסימום, והכל שוב באהבת חינם. חברים, תעקבו אחרינו. אנחנו בסקודה פרימיום פרנדס קלאב, מחכים לכם שתצטרפו. אמרת את זה כבר, כמה אתה עושה לי עכשיו פרסום על הראש שלי? רק אני אמשיך להגיד. זה המועדון של כולם. ותודה לך, כפיר, אוהב אותך. תודה, בוטיק, תודה. אני גונב לך את המיקרופון. חברים, תודה רבה שצפיתם. סקודה פרנדס קלאב פרימיום, אם תפסתי את זה נכון. אני חובנו בסוף, אבל החבר'ה פה יוצאים, ותראו איזה דברים יפים יש כאן. יש פה עוד כמה דברים נחמדים. הרבה חבר'ה משקיעים. יש פה אנשים שהשקיעו בסקודה שלהם יותר מאשר המחיר של המכונית עצמה, אני חושב, וזה נחמד לראות. אפילו יש פה איזה חשמלית או שתיים, שזה גם מדהים לראות, אבל יש פה הכל. אפילו, אני לא ראיתי פאביה, אולי יש פה איזושהי פאביה כאן באופק, אולי אני אחפש איזושהי פאביה. אבל בכל מקרה, אירוע יפה, ויש עוד אירועים, ואני יודע, ואני אשתדל להגיע אולי ליותר אירועים שתזמינו אותי, כי יש לא מעט כאלה בארץ. חברים, תודה רבה שצפיתם. ומי שלא בא אליי לטיק טוק הזה כבר, אני מציע שיעשה את זה כמה שיותר מהר. כפיר כאשר אין, תבוא, הלינק נמצא למטה. לחדשות רכב וטכנולוגיה בטלגרם, תמצאו שם את כל החדשות מישראל, מכל האתרים, כולל כולם. אני מרכז שם את הכל, לא אני, מישהו אחר שאני מאוד עוזר לו ואוהב אותו, מרכזים שם את הכל. זהו חברים, שיהיה לכם אחלה. יש פה איזה מישהו עם כיוון מנוע לא טוב, אתם שומעים פיצוצים. שיהיה לכם סוף שבוע נעים, אנחנו נתראה בבלוג הבא. ביי ביי.